רוצים לדעת מי החיילת הראשונה שקיבלה את צל"ש הרמטכ"ל? בואו ואספר לכם. אסתר ארדיטי שרדה את מלחמת העולם השנייה באירופה ובגיל 17 עלתה לארץ לבדה. היא התגייסה לצה"ל, סיימה קורס חובשים והוצבה בבסיס חיל האוויר. גובהה היה 1.50 מטר והיא שקלה כ-45 קילוגרמים בלבד. בחורף 1954 עשתה תורנות לילה בבסיס. טייסי חיל האוויר המשיכו באימוניהם למרות מזג האוויר הקשה ששרר בחוץ. בשל תנאי הראות הקשים, פספס אחד המטוסים את המסלול והתרסק בשדה סמוך. המטוס שהכיל תחמושת החל לבעור. צוותי ההצלה הורו לכל מי שהגיע למקום להתרחק מהאזור מיד. לפתע, שמעה אסתר זעקה מתוך המטוס הבוער. היא רצה לעברו וחילצה בכוחות עצמה את הנווט. הוא סיפר לה כי מפקד הטייסת יעקב שלמון עדיין לחוד בפנים. אסתר רצה שוב לתוך המטוס הבוער וזיהתה את הטייס מחוסר ההכרה. אסתר חתכה את חגורתו וגלגלה אותו אל מחוץ למטוס. שניות לאחר מכן התפוצץ המטוס. אסתר הייתה לחיילת הראשונה שזכתה לצל"ש הרמטכ"ל. לימים עיטור המופת המוענק על מעשה שנעשה באומץ לב וראוי לשמש מופת. במלחמת ששת הימים התנדבה אסתר כחובשת, טיפלה בפצועים רבים וזכתה לכינוי המלאך בלבן. על שמה רחוב בירושלים. בואו נדבר על זה רגע. הייתם מסכנים את החיים שלכם בשביל מישהו אחר? גם אם זה מישהו שאתם לא בהכרח מכירים? מה אתם חושבים על אומץ הלב שגילתה אסתר?